וואו, את מעצמך. כן! סתיו. Everybody wants to be my enemy. Everyone wants to be סתיו. כן! אישה. אהבתי, תגידי, רגע. אהבתי. לא. שאלו אותי למה סתיו עכשיו. היה איזה רגע שבו כבר לא הייתי האנדרוג'יניוס היחיד. אז אמרתי, רגע, אבל אני לא אנדרוג'יניוס, אני סתיו. אבל את יודעת משהו? כן. נניח איזה קרוב ברסלר היה מחליט לקרוא לעצמו אישה. הדבר הזה לא היה מתאפשר. כי אפילו לא על דרג אני אישה. לא נכון. אישה קשה ונחשה. אני נחשה, אני סנייק אימוג'י. שרון, את לא שיקורה מספיק. יש פה מישהו שיקורה מספיק? לא. האמת שאני גם לא שדיק לגר. אז אומרת, בואי שיביאו לנו איזה צ'ייסר על הבמה. אני חייבת להגיד שהם לא מגיבים אלינו טוב היום. ברמן? צ'ייסר על הבמה? בקיצור, אהבתי מאוד את הלוק, אני חייבת להגיד. תודה, האמת שזה היום-יום שלי. זה היום-יום של גיא. אנחנו יכולות לדבר על החזה? על החזה? 100%? את יודעת מה, אני הבנתי בגיל צעיר? 100%? 22? שאני הומו שואף ציצי. אני גם הומו שואף קורס. קרוס אפס. האמת שאני כבר שנים לא הומו, אבל בסדר. שזה מובן מאוד. גם אני מאוד אוהב. וואו! אז מי שלא שיקורה, חבל, כי אנחנו לראות יותר טוב. היי! בקרובת שלכם. אני ממליצה בחום להזמין משהו מהבר. אני ממליצה בחום להזמין את הברמן לדרינק. טוב, תודה רבה לסתיו.